מנפיק את ההקלטה שהיא הקלטה, וידאו רץ, אירועי הזמן, גרמו לנו פה לעבור לזה שבוע לזום, לא מתלוננים אני חושב, אבל כל אחד מה שהוא אוהב. שבוע או יום? מה? שבוע או יום? אנחנו נפגשים פעם בשבוע, מבחינתנו זה היינו הך. אוקיי. אני לא יודע, כל מיני שאלות שמי נסתם יש לך בלעד, מה יבוא חן בזה? אני לא יודע, שלחו הודעה שיקבעו תאריך אחר, תקבעו, מי נסתם תתדעו פחות או יותר באותו זמן. שגם אני יודע את זה. בואו נפתח שנייה את הליקס שלנו מה לעבוד. בעיקרון, בגלל שהיה תכנון לעשות את הבוחן היום, אז הסילבוס רשום שעושים היום רק את עיקרון שובך היונים. זה הנושא שאני כבר אציג. אבל זה תכנון ש... כלומר, זה נושא שאמור לעשות שעה מתוך השתיים שיש לנו, אז אנחנו בעצם גם מתקדם במעלה הסילבוס לתוך השבוע השביעי, שמדבר כבר על רקורסיה, מה שנקרא נוסחאות נסיגה. כמה נספיק מתוך זה, אני לא יודע, נמשיך את זה כמו פעם הבאה, כן? כשיהיה איזשהו פעם, מתי שיהיה בוחן, אז השעה הזאת של הבוחן תלך על הבוחן, ושוב נתקזז פחות או יותר ונהיה באותו קצב ביחד עם הסילבוס. אז אנחנו, רגע, באיזה הרצאה אנחנו? שנייה, לא בהרצאה 5, בהרצאה 6 כבר, נכון? מתי עם is running when you are enjoying או משהו כזה? אז רגע, שנייה, שנייה. דיה 2, הרצאה 6. הנושא שלנו היום, אז גם גדול מדי. אז בשביל... זה מסך שאני מחבר לה את המחשב לכיתה, ואז אלה שבכיתה רואים אותו על המסך של הכיתה, את מה שאני כותב, זה צריך כתב גדול מאוד. פה יכולים להסתפק בפחות מכך. 28, שם יעזור. אותו בוגר ממני הכתב הזה. 18 זה מספיק נראה לי. זיכרון שוב החיונים. נעשה כותרת. שוב, אם זה ילד, מה זה קטן, נפל הריץ, אין בעיה, אני אגדיל, אקטין, מה שבא לכם, צבע אחר, אתם יודעים שאפשר ל... להתנהל פה ככל עולה על רוחנו. אם כבר רץ בבוקר אני נשאר, נשמור את זה, את הקובץ שהולך לאיבוד, עוד בהזדמנות להשוויץ איך אני מסודר ככה יפה בבוקס. בדידה 2, זה איזה סמסטר זה? תפשיט בייבט, אלא שתי הרצאות הראשונות, וזה כיף היה עשינו בזום, וככה חזרנו טיפה לטעום מזה. סמסטר בית תפשיט בייבט חולון, מי זה אלעד? חלון התברבר. אבל שוב, אתם יודעים, סיכומים, ברוך השם, בדידה 2 זה הקורס שאמרתי לך כבר בתחילת הסמסטר, יצא לי ללמד אותו הכי הרבה במהלך הקורונה, גם הרצאה, גם תרגול, גם מצולם, גם מוקלט, כל מי שאוהב, לא משנה מה אתם אוהבים, זה יש לכם, אז לא כזה דחוף סיכומים האלה, בכל זאת אני אראה לכם גם אותו. טוב. אז עיקרון שוב החיונים, נדבר על זה, על מה שאנחנו צריכים לדבר עליו. אמרתי שהסדר גודל של שעה, קצת יותר, קצת פחות, לא קרה כלום. ואז התקדם לנושא של נוסחות נסיגה, כמה שנספיק ממנו נספיק ונמשיך אותו בפעם הבאה. עיקרון שוב החיונים, יש לו כמה גרסאות. הגרסה הבסיסית, גם האחרות האלה, בסדר שנציג אותם בהמשך, אבל הגרסה הבסיסית היא... היא טיפשית, לכאורה. לכאורה, זה חשוב. היא טיפשית לכאורה, ואנחנו צריכים לנסח אותה בפורשות, ונראה שלמרות שהיא נראית טיפשית, אפשר לעשות באמצעותה דברים מעניינים, ואומר זאת ככה. אז הרעיון הוא כזה. אני אצא את הצבע אחר שנייה, חשוב לי שזה יהיה רשום. לא חשוב לי שזה יהיה רשום בצבע שחור, אז בוא נקרא צבע אחר. יש מישהו עדפה לאיזה צבע? לא, אני אעשה מגנטה. סלודים, כרגילה... תעשה ויולט. מוכר מדי, אני לא יודע כמה רואים תגובות טוב את הויולט הזה. אולי פעם הבאה. כרגילנו בזום, אתם יודעים, מי שיכול... דברו שלי במיקרופון ולא בצ'אט, כי אני נכנס לצ'אט, לא נכנס לצ'אט, אני כאילו... אני לא כך רואה אותו גם, אני מסתיר כאילו את פאנל השליטה, אז אני רק מדי פעם בודק שהכל טוב, אני לוחץ על אסקייפ, הפאנל חוזר להופיע, ואז אני יודע מישהו כתב משהו בצ'אט, אז מי שיכול במיקרופון זה עדיף. אז ככה, אני רוצה להגיד, המשפט עצמו די, כאילו, די ברור עד כדי טיפשי, אבל נראה שאפשר לעשות באמצעותו דברים די מעניינים. זה די לא מובנים אליהם, בסדר? המשפט אומר את הדבר הבא.
משפט. אם מכניסים n פלוס 1 יונים, רגע, נעשה פה את ה-n הזה כמו אדם, n פלוס 1 יונים ל-n שובחים, שובח זה הבית של היונה, איפה היא גרה, בסדר? אז, באופן מאוד מפתיע, אם יש יותר יונים משובחים, אז קיים איזשהו שובח, שבו יש, כמובן, שעושית מילה לפחות, שתי יונים. כמובן, יכול להיות שכל n ועוד אחד היונים אוהבות להיות ביחד, נכנסו לאותו שובח. שובח עם כולם. יכול להיות שחלק נכנסו לפה, וחלק לפה, וחלק לכאן, וחלק לשם. אבל, אם יש יותר יונים משובחים, יש שובח שבו אין מה לעשות. יש יותר מיונה אחת, בסדר? אולי שווה לי, שוב, זה ככה אפשר בניסוח אחר. אפילו לשאול את זה פורשות. כן, במילים אחרות, אם יש יותר יונים משובחים, יש שובח שבו יש יותר מיונה אחת. שזה מאוד הגיוני, כן? אם יש במכון 100 כיתות ו-200 סטודנטים, לא יודע זה. יהיה אחת מהכיתות יותר מסטודנט אחד. אם ממש רוצים להוכיח את זה, אז אפשר פשוט לשאול את זה מפורשות, כן? נניח בשלילה שאין שובח. אפשר באינדוקציה? אין צורך לאינדוקציה באמת, כי זה עבור אותו פשוט. נניח בשלילה שאין שובח שבו יש יותר מיונה אחת, כלומר בכל שובח יש יונה אחת במקסימום, מה שאומרים בברית יפה לכל היותר. אם בכל שובח יש במקסימום יונה אחת, כמה יונים יש בסך הכל? לכל היותר אחת פה ולכל היותר אחת פה ואחת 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 ואחת, ככה אין פעמים. לכן בכל n השובחים יש אחד ועוד אחד ועוד אחד וכו וכו, שזה n יונים, וסתירה לכך, יש לכל היותר אולי שווה להדגיש, כן, ויש פחות, ההנחה בשאלה שלנו, וסתירה לכך שיש n ועוד אחד כאלו. ולכן, אנחנו יודעים שאם מכניסים יותר יונים משובחים, יש שובח, מה לעשות, שיש בו יותר מיונה אחת. עכשיו, המשפט עצמו, שוב, מאוד ברור, כן? אפשר לנסח, גם פעולה נעשה את זה עוד מעט, ניסוחים קצת יותר חזקים שלו, מה קורה אם, לא, כאילו, הניסוח פה אומר, שמה, יש לך יונה אחת יותר משובח, 10 שובחים, 11 יונים, כאלה, אבל מה קורה, אמרתי קודם דוגמה בעל פה, אם יש לי 100 כיתות ו-200 סטודנטים, אז ברור שכאילו יש כיתה עם לפחות שני סטודנטים, אבל מה קורה נגיד אם יש 100 כיתות ו-1,000 סטודנטים במכון? אז אולי אפשר להגיד שיש כיתה עם לפחות נגיד, לא יודע, 10 סטודנטים, 1,000 חלקי 100 או משהו בסגנון, משהו קצת יותר חזק מלפחות 2. אפשר לנסח כאילו את המשפט באופנים קצת יותר חזקים, כשמגבילים פחות את היחס בין היונים לשובחים. פה כאילו אמרנו, וואלה, יש יונה אחת יותר. מה קורה באופן כללי לגמרי? יש X יונים ו-Y שובחים, מה אפשר או אי אפשר להגיד? אנחנו נאמר את זה בהמשך אולי, ואולי גם ניתן גם דוגמה על הניסוח הזה של המשפט, אבל לפני כן אני רוצה לעשות דוגמה ואפילו שתיים, ואולי כמובן בתרגול תראה נאון זה אחת או שתיים, על הניסוח הפשוט. כלומר, למרות שהניסוח הוא כזה פשוט, כן, אני רוצה להראות ש אפשר לעשות מצאותו דברים מעניינים, ואני גם אעיר מתישהו היום איפה פחות או יותר זה פגש או לא פגש את סטודנטי העבר בזמן מבחניהם, הנושא הזה של עיקרון שובח היונים. אז לפני שנעשה דוגמאות, יש שאלות על מה שאמרתי עד עכשיו? אוקיי, אז תראו, שוב, המשפט הזה במגנטה, זה עכשיו יבוא לידי ביטוי. אז דוגמאות. לפני הדוגמה הראשונה, נושא אחת, בסדר? לפני הדוגמה עצמה, בואו נזכיר את המושג של מה שנקרא מודולו, בסדר?
יהיו, יהיו זה תמיד טוב, A ו-B, שני מספרים שלמים, לא זוכר, אמרנו את זה בפורשות לאורך הסמסטר, המודול הזה כל הזמן חוזר על עצמו, בטח בדידה, אז אני מזכיר, עוד פעם ליתר ביטחון, יש לנו שני מספרים, A ו-B, ב-Z, אנחנו אומרים שהמספרים שקולים זה לזה במודול הוא N, ומסמנים A שקול ל-B במודול N. אם מה שרוצים אז אפשר גם לשים מודול משני הצדדים, אבל אני פחות אוהב את הסימון הזה, כי אנחנו לא אומרים ככה פשוט בעברית, כי אני לא אומר A מודול N שווה B מודול N, אנחנו אומרים שקולים מודול N, ולכן זה מה שמתאר הסימון הזה, שקולים מודול N, זה רשום מימין כי מתי קוראים משמאל לימין, אבל אם רוצים אפשר גם לרשום משהו כזה, לא נבוא לריב על סימונים, אפשר גם לסמן ככה. אם מה קורה, מי זוכר, מי יגיד לי, מי יפתור אותי מבעיותיי? אם B הוא שארית החלוקה של A ב-N? לא בדיוק, הוא לא חייב להיות השארית שלו ממש, כל עוד יש להם את אותה שארית, אז זה סבבה. אם ל-A ול-B יש אותה שארית חלוקה, אז שניהם שקולים זה לזה במודולו. כמו שאני אשור את זה בעברית, אתן לך דוגמאות. אם יש להם את אותה שארית חלוקה ב-N. למשל, איזה מספרים אתם אוהבים? בזום זה רק קשה לשאול קשות כאלה, בואו נעשה. 23 ל-23 ול... אני יודע מה, 39, בסדר? אותה שארית חלוקה ב-4. נכון, כי אם מחלקים את זה ב-4 ואת זה ב-4, מקבלים שארית 3, תראו שאני לא מחלפת, ולכן הם שקולים זה לזה במודולו 4. זה הכדור. כל אחד מכם יכול כמובן את הדוגמאות נוספות, גם עבור N שווה 4 וגם עבור מודולים אחרים, ככה אומרים את זה. כן, אבל איך זה קשור לשבח העניים? אז אמרתי, לפני הדוגמה, מזכיר את המושג מודול. צריך שתזכרו אותו כדי להציג בפניכם את הדוגמה, וזו דרך אגב דוגמה שהופיעה, דתי היה איזה מקום אולי להעיר, הדוגמה שנוצא עכשיו זו דוגמה היחידה למטב זיכרוני, שהופיעה במבחני העבר, גם של בדידה 2 החדש וגם של בדידה המקורי הוותיק, בנושא של שובח היונים. כלומר, זה לא אומר שאצלנו לא תופיע דוגמה אחרת או משהו כזה, כי אנחנו לא נביאים, לא בני נביאים, לא יכולים לנבא מה יהיה בעתיד. כן, יכול לספר לכם מה היה בעבר, וזה שוב, לא השנה הראשונה ולא השנייה ולא השלישית ולא הרביעית שאני מלמד בדידה במכון, אז למעט הדוגמה שאנחנו רושמים פחות או יותר עכשיו, אני לא זוכר שאלה על שובח היונים במבחני בדידה, לא שוב בגרסה הישנה שלו ולא בגרסה החדשה של בדידה 2. אז מהי הדוגמה? כעת לטענה עצמה. תהי זה תמיד טוב. A, איזושהי קבוצה של 101 מספרים שלמים. לא יודע איזה. כל 101 מספרים שבא לכם. של 101 כלבים דלמטיים, מספרים שלמים. כמובן שונים זה מזה, אחרת לא הייתי רושם אותם ככה בקבוצה. מה הטענה שלי עליהם? אזי, זה אז אבל שמתעסים, נכון? קיימים איזה שהם שני מספרים, AI ו-AJ בקבוצה שונים, ששקולים זה לזה במודולו. איזה מודול הוא? מודול הוא 100. במילים אחרות, בואו נשמע את זה בצבע אחר, ונאמר את זה בעברית, בואו נשמע את הדברים בעברית, הם מסתדרים, מישהו בגלל שקוראים את הוויולט, בואו נראה אם בכלל רואים אותו. שנייה עשה בדיקה, בואו נראה אם רואים אותו כשעוברים ל-PDF, בסדר? נעשה קונטרול R, ונראה מה יהיו דבריו, אז אם רואים, מי שביקש את הוויולט יקבל אותו, אם לא, אז
נמשיך לזרום עם המגנטה, האמת שורים אותו סבבה לגמרי, סבבה יולט, זה שעה סבבה יולט, סבבה יולט, אז כמובן לא עם המילים האלה, כלומר, מה אנחנו בעצם רוצים להוכיח, בכל קבוצה של 101 מספרים שלמים, יש שני מספרים, כמובן לפחות, כן? אולי כולם, לא אמרתי, קיימים סביב, זה לא קיימים ויחידים, קיימים, לא יודע כמה יש עוד, אבל יש מספרים לפחות, עם אותה שארית חלוקה, במי? במאה, כי זה מה שהטענה אומרת. עכשיו הרעיון, הרעיון בטענות האלה של השובח היונים, הוא לנסות להבין מי כאילו בשאלה שלנו זה היונים ומי השובחים. ואז נוכל להגיד, יש שובח שיש בו לפחות שתי יונים. לא חייבים לרשום את זה מפורשות בפתרון עצמו, כן? אבל לפחות לעצמנו זה יכול לעזור. פה הרעיון שלי הוא כזה, יש לנו 101 מספרים, שזה אחד יותר מ-100, כן? שיש 100 שאריות חלוקה שונות, אם מחלקים ב-100. ולכן, לפי עיקרון שובח היונים, יש לי 101 מספרים, ב-100 שאריות, ואני חושב על המספרים כעל היונים, ועל שאריות החלוקה כעל השובחים, וואלה, תהיה לי שארית חלוקה עם לפחות שני מספרים, יהיה לי שובח עם לפחות שתי יונים. קצת ניסוח, שוב, אני לא חייב לרשום את זה ככה, אני יכול להגיד את זה יותר בלי היונים והשובחים האלה. כן, אז בואו נוכיח את הטענה. כך. כשמחלקים ב-100, יש לנו 100 שאריות חלוקה שונות. החל מ-0, כשמספר מתחלק ב-100, ואז אין שארית כאילו, ו-1 ו-2 וכיוצא בזה, וחלה ב-99, כן? אי אפשר לחלק ב-100 ולקבל שארית אחרת. קודם כל זה מספר שלם, לא מחלקים שאין שארית חצי, וב' השארית לא יכולה להיות שלילית, וג' היא לא יכולה להיות גדולה מהמספר שמחלקים בו, כן? זה נגיד חוזר עומד לקורס הקודם, שאני מאמין שהיה בו כיף גדול, שבהרצאות 5, 6, פחות או יותר באזור הזה, דיברו על תורת המספרים, על משפט החילוק וזה. אז כשמגדירים את המושג של שארית, מגדירים אותה ככה, היא שלילית, היא כמובן מספר שלם, והיא קטנה מהמספר שמחלקים בו, שוב, אפשר לחלק ב-100, לקבל שארית 200, לא חילקת מספיק, אפשר לחלק עד שיגמר. לכן, כאשר מחלקים ב-100, יש 100 שאריות חלוקה שונות, ותכלס אתם יודעים, אם מחלקים ב-200, יש 200 שאריות חלוקה שונות, אם מחלקים ב-90, יש 90 שאריות חלוקה שונות, אולי שווה להעיר על זה באופן כללי, איך שנסיים את הטענה הספציפית הזו, שמדברת על 100. אז כאשר מחלקים ב-100, יש 100 שאריות חלוקה שונות. בקבוצה שלנו, בקבוצה A, יש 101 מספרים. זה יותר מ-100, כן? ולכן, לפי עיקרון שובח היונים, יש שארית, כאילו, יש שני מספרים שונים בקבוצה, לא יודע, נקרא להם AI ו-AJ, כמו שאמרנו, שיש להם את אותה שארית חלוקה. אם בא לך לא להשקיע ולהוסיף, אז ב-100. ב-100. עכשיו, אם אני שנייה שוב חוזר על הצבע הוויולט הזה, כדי להדגיש שוב שזה לא כזה חשוב לומר את זה מפורשות, אז שאנחנו חוזרים לצבע הבא, אפשר לשאול את הדבר הבא, כן? אפשר לחשוב על זה כך. המספרים בקבוצה הם ה-so-called unit. והשאריות חלוקה, או בעברית הקינה, שאריות החלוקה הן השובחים. יש מספר אחד יותר משאריות חלוקה, נכון? 101 לעומת 100, יש יונה אחת יותר במספר השובחים. אני לא ממש רואה איך ההיגיון הזה יוצא, איך ההיגיון של שובח היונים עובד אותו דבר בדיוק פה.
בדיוק מה שאנחנו מסבירים עכשיו בצבע ויולט. כמה שאריות חלוקה יש כשמחלקים ב-100? יש 100. כמה מספרים יש בקבוצה? יש 101. אם אני חושב על המספרים כעל היונים ועל השאריות כעל השבחים, אז יש מספר אחד יותר מהשאריות חלוקה, 101 לעומת 100. יש יונה אחת יותר מה-so called שבחים. לכן, לפי עיקרון שבח היונים, יש שובח שבו נמצאות לפחות, שוב, שעשית לפחות הזה, שתי יונים. אם אנחנו עכשיו נבצע את הפעולה הבאה, לכל מספר בקבוצה נתאים את שארית החלוקה שלו. A1, נסתכל על A1 מודול 100, A2, נסתכל על A2 מודול 100, וכיוצא בזה. מהי שארית החלוקה שלו? כשמחלקים אותו ב-100. כל יונה כמספר תיכנס לשובח, לשארית החלוקה. כל מספר עכשיו, נאמר לו, לך בבקשה לשארית החלוקה שלך, למה היא שווה? כל יונה פה עכשיו הולכת לשובח שמתאים לה. ואז, לפי עיקרון שובח היונים, יש בו שובח, פחות חשוב, אולי יש כמה שובחים, אני לא יודע, כן? אבל מה שמשפט אומר הוא משהו מאוד בסיסי, יש לפחות שובח אחד, שבו יש לפחות שתי יונים. שזה מה שמספיק, זה מה שביקשו מאיתנו להסביר, שיש שני מספרים עם אותה שארית חלוקה. לא אמרו איזה שארית חלוקה, לא אמרו יותר משני מספרים, המינימום של המינימום, מה ששובח היונים באמת יודע לתת לנו. כן, אז כעת, אם נתאים כל מספר מהקבוצה לשארית החלוקה שלו ב-100, בעצם, רגע, זה מקף גדול מדי, אם נשלח או נכניס את ה-so-called יונים לשובחים, יש שובח, בעיקרון שובח יונים, שוב, יש שובח שבו נמצאות לפחות שתי יונים, כלומר, יש שארית חלוקה ב-100 שמתאימים לה, טוב, לפחות במרכאות בסוגריים, שני מספרים. עם אחרות, יש שני מספרים בקבוצה עם אותה שארית חלוקה ב-100. ממש בא לנו, אבל לא חייבים, אפשר כאילו להמחיש את זה לעצמנו אשכרה עם ציור, בסדר? תחשבו שיש לכם פה את השובחים, זה שובח אחד של שארית חלוקה 0, וזה שובח שני של שארית חלוקה 1, זה שובח שלישי של שארית חלוקה 2, עד השובח ה-100, ששארית החלוקה שלו היא 99. לעומתם, יש לנו את ה-so-called יונים, ויש לנו פה 101 יונים, יש את יונה A1 ויונה A2 ויונה A3 וכן הלאה, זה אמור להיות 3 נקודות, עד שמגיעים ליונה ה-101. לכל אחת מהיונים האלו הולכת לשובח שלה, לכל אחד מהמספרים האלו, מתאימה שארית חלוקה, לא יודע, A3, השארית שלו היא 99, ו-A1, השארית שלו היא 2, ו-A101, השארית שלו היא 1. בכל יונה, ככה עפה אל שובחה. אבל יש רק 100 שובחים. יש יונה אחת יותר, 101. בלית ברירה, לפי עיקרון שובח היונים, יש איזשהו שובח, שוב, אנחנו לא יודעים מי זה השובח הזה, לא יודעים כמה יש כאלה, ולא יודעים כמה בפועל יונים יש בו, אבל יש שובח שיש בו לפחות שתי יונים, לגבי שתיים של אחד שהוא נכון. אנחנו מנסחים, שוב, לא חייב, לכן זה בצבע אחר, לא חייבים לרשום את זה כך. לא חייבים, אפשר לרשום בראש שלנו בשחור, וכבר נמשיך את הפתרון, נסיים אותו כמו שצריך. אם אני ארשום משהו כזה במבחן, יקבלו את זה? פשוט יקבלו דבר כזה? משהו כזה זה, זה מאוד אמורפי, בסדר? אני צריך לרשום פתרון שמסביר גם נכון וגם מתמטית את מה שאתם עושים. מה שרשום פה, בוודאי בלי מלל נוסף ומדויק, לא שווה יותר מדי. כל מה שרשמתי בוויולט, בא כדי לעשות לבאר יותר, להסביר לעצמנו, אחרי זה גם בצבע ויולט. למה עיקרון שובח היונים אומר את מה שאנחנו רוצים להגיד פה? אני אשכרה באמת מתאים לזה את היונים וזה את השובחים.
אם תרצו לשאול את מה שרשום בוואלט גם בשחור, וטיפה לחפור פתרון, אז לא, לא יקרה כלום, כן? לא, לא, לא נוריד על חפירת יתר, למרות שיש מבחנים שעושים את זה, אנחנו לא כאלה אכזריים. אבל צייר כזה, קשקושון כזה, זה רק להמחיש לעצמנו כדוגמה ראשונה, זה לא פתרון קביל מדי. אבל לא צריך להשקיע בציור כזה. מה שרשמנו פה, אם אני חוזר שנייה ליקס בצבע השחור, נתן פה עוד משפט שנסגור את הפינה, בהחלט מספיק. עכשיו בואו שנייה נשאול לפה רשות. אז, לפי כפי שהזכרנו, אני חוזר לפתרון, מה זה אומר של... מה? לא, לקח למסך שנייה להחליף חזרה לכתיבה, זה עדיין בפינס. יכול להיות שיש איזשהו דילי מסוים, זה גם בניין סתם גם תלוי בכל אחד מכם, ששורים זה יותר לאט תומר. לא רק המעבר, גם מה שאני מקליט ואז מופיע לכם על המסך. מה שאני בא להגיד זה שיש שני מספרים שונים בלה בלה בלה, לפי מה שהזכרנו פה, מה זה אותה שארית חלוקה? זה ששקולים אחד לשני במודולים. אז כפי שהזכרנו, זה ראש הדבר ש-AI שקול ל-AJ במודול 100, נדרש. בסדר? אז מה שבשחור מספיק, אולי שווה גם להדגיש מפורשות את העובדה שיש כאילו אחד שיש יותר כאילו. לרשום את המשפט הזה של הוויולט, יש מספר אחד יותר משארית חלוקה בצבע השחור. אולי אני אוסיף אותו, אם הוא הרס כבר, אני אוסיף אותו בצבע השחור. יש, ולמה זה מתחיל בצבע כזה? שנייה, זה עריכה, סגנון טקסט, נחזיר אותו לשחור. בטוח שהוא יעתיק לי אותו בתוך השורה שבה הוא נמצא. 101 לעומת 100. ולכן, לפי עיקרון שבחיילים, אולי המשפט הזה, כאילו זה, זה העיקרון מאחורי העיקרון של שבח העיונים, כן, שיש יותר עיונים משבחים. אם יש 10 עיונים ו-100 שבחים, אני לא יודע להגיד כלום. אבל משיונה אחת יותר, זה מה שהמשפט שלנו מדבר עליו. אז אם יש שאלה כזו, זה יהיה שאלה של כאילו, של הוכחה, כמו זאתי, או זה יכול להיות שאלה מספרית ממש? מה זה שאלה מספרית ממש? תן לי דוגמה למה... שמבקשים ממש את AI ו-AJ. יש מצב שיבקשו כזה? אני אומר, אי אפשר לעשות את זה. הרי המשפט לא אומר מה השובח, או מי היונים שנכנסות אליו, כן? יש שובח שיש בו יונים. אוקיי, בסדר. שאלות נוספות על מה שהסברנו פה? כן. כן. לפי הגדרת הקבוצה A, יכול להיות אפילו יותר משניים שנכנסים לאותו שובח. יכול להיות שלכולם יש אותה שארית חלוקה, לא סתם יותר משניים. אבל אנחנו לא יודעים להגיד זה בוודאות. זאת אומרת, משפט, כמו כל משפט מתמטי, יודע לדבר רק על מה שקורה בוודאות. בוודאות, לא משנה מה הם מספרים בקבוצה A, יש לפחות שניים עם אותה שארית חלוקה. כאילו צריך למצוא את הקיצון המינימלי? לא, לא, לא יודע בדיוק למה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים הקיצון המינימלי, אנחנו מסתכלים על מה המשפט אומר. אם יש לך יותר, כרגע הניסוח שלנו באחד, אני אנסח עוד מעט ניסוח יותר כללי, אם יש לי אחד יותר מאשר השובחים, אז יש לי איזשהו שובח עם לפחות שתי יונים. אני אגיד הרבה יותר מיני. שאלות נוספות על מה שאמרנו פה, חברים. אפשר אולי לשנות את הצבע לירוק אהה? איזה צבע? של הוויולט? סתם, לא, כאילו מעכשיו יענו במקום וויולט ירוק אהה. אני מפחד שלא יראו אותו כך טוב ב-PDF. אוקיי. לא יודע, יש לי פה בכלל ירוק שירוק, יש איזה צבע זית וכאלה, הוא גבולי ב-PDF, אני אשור פה כמה אותיות, נראה איזה מחמיר איתו, אבל הרבה מהצבעים כאילו לא רואים אותם פה כמו שהם על הרקע הבז' של הליקס, על הלבן הם נראים אחרת. הוא מפריע בעין, הוא... כי פשוט פה על הזום קצת קשה גם לראות את הוויולט, זה באמת בהיר מאוד. הירוק, אפשר להכניס את הוויולט למשהו אחר, אני לא יודע, אני רואה אותו סבבה. הלאה, גם על הזום. אז תראו, אני רוצה להעיר שהמאה ומאה ואחת פה הם לא באמת חשובים, כן? הערה
באופן כללי, אם זה היה n ו-n ועוד אחד, זה גם היה עובד. כן, אז הערה, באופן כללי, בקבוצה של n ועוד אחד מספרים שלמים, יש שוב לפחות שני מספרים עם אותה שארית חלוקה ב-n. אנחנו הדגמנו במקרה של n שווה 100. דוגמה שלנו דברה על המקרה של n שווה 100. אני רוצה לעשות דוגמה שנייה. הסתכלות, לא לראות את זה לעומק, אבל הסתכלות מקום על... על המצגת של יוג'ין, לא ראיתי את זה כל כך אצלו, לא שזכה לי את זה מצגות קודמות, אז דווקא טוב, אני רוצה לעשות דוגמה שלא נמצאת שם, כי זה גם דוגמה נראה לי שא' היא מעניינת, באופן זה שהיא לא, היא כבר לא מובנת מאליה, בסדר? לא יודעת כמה הטענה שעשינו עכשיו מובנת, לא מובנת, אבל היא לא הייתה כזו מורכבת, כן, אנחנו מצמצמים שוב, מצמצמים סליחה את הדיון, למה שיש שם בשחור בפתרון, זה לא כזה ארוך, כן, כמו שראינו, אבל כן, יש לנו פה עכשיו דוגמה קצת יותר מעניינת שאפשר לדבר עליה, אבל אני התלבטת אם היא לא מופיעה אצל יוג'ין, אולי שווה לבטר על זה. בואו נרשום את הטענה, בסדר? הטענה שלי היא כזאת. לכל מספר n טבעי, קיים מספר, בוא נקרא לו m, טבעי, כך שהמכפלה, כך שהספרות, שהמכפלה m כפול n, מורכבת מהספרות 0 ו-1 בלבד. למשל, איזה מספר אתם אוהבים? תנו לי דוגמה למספר. 315 באיזה מספר אני אכפול אותו כדי לקבל משהו שבנוי רק מאפסים ואחדות? אני לא יודע בשלום. תביא לי מספר יותר קטן, הייתי מצליח. אבל הטענה שלי היא שכל שני מספרים אפשר לעשות את זה לגביהם. סתם, רוצים לדוגמה משהו שכן אפשר לשלוף, אני אקח מספר קטן יותר. אבל סתם, אמרתי, קחו את 5. אתם עשו 5 כפול 2, מה תקבלו? תקבלו 10, וזה בנוי רק מאפסים ואחדות, כן? אבל אפשר גם מספרים אחרים. אם n שווה 5, אז למשל m שווה 2, ייתן לנו ש-m כפול n, זה 10, סליחה. רק אפסים ואחדות מרכיבים את המספר הזה. בואו נעשה דוגמה נוספת. אם יש רעיון למשל, מה קורה אם זה 7, ומה נכפיל את 7 כדי לקבל מספר שבנוי רק מאפסים ואחדות? יש למישהו רעיון? תראו לי, זה לא מספר גדול, כן, זה לא כמו שאמרו עכשיו 315, אבל גם 7, לא יודע, זה לא כזה פשוט, כן, לא יודע, כפול 2, כפול 3, מה זה? 7,000. אם נכפיל את 7 ב-7,000, לא, אז נקבל 49,000. יש שם 4 ו-9. אני צריך שהמכפלה, הספרות שלה יהיו רק 0 ו-1. ומה אפשר לכפול למשל את 7, כדי לקבל מספר כזה, שבנוי רק מאפסים ואחדות? שימו לב, למשל פה זה חשוב. לא, אנחנו רוצים מספרים טבעיים, אפס לא טבעי. ברור שאם 2 עובד, אז גם נגיד 20 עובד, כן, אתה מקבל פה 100, וזה גם אפסים ואחדות, זה לא שיש מספר אחד כזה, יש כנראה אינסוף מספרים טבעיים M שיעזרו ל-N, אבל מי אלה? זה מעניין, כן, אני רושם פה למשל N שווה 7, לא מובן מאליו, במי נכפול את 7 כדי לקבל מספר שבנוי רק מאפסים ואחדות. אז אפשר עדים לנסות לכוון ל-10, בכפול 2, פיססנו כבר את 10, לנסות לכוון ל-100, וגם אתם יודעים, 101, 110, 111, גם בסדר. זה היה לכפול את 7, נגיד באיזה 16, 70 ועוד 42. מישהו כתב 143, בוא תודה. 41, אז אני אומר, אחרי שאנחנו מנסים לכפול ב-100, משהו ב-7 כדי להגיע לאזור 100, ולא מצליחים, מפספסים כל המספרים שיש להם רק אפסים ואחדות, אפשר המספר הבא לכוון אליו זה 1,000.
ואז מה נכפול את 7 כדי לקבל מספר שקרוב לאלף, אלף, אלף ואחת, אלף ועשר, אלף ואחת עשרה, מספרים שבנויים רק מאפסים ואחדות. אז מי שאמר עכשיו את התשובה יפה, למשל, למשל שזה לא התשובה, יש אין סוף כאלה. הדוגמה לתשובה זה 143. אם נכפול את 7 ב-143, מה נקבל? 700 ועוד 280 ועוד 21 זה 1001. וזה אכן בנוי רק מאפסים ואחדות. אז אתם רואים שזה לא מובן מאליו, כן? בהינתן מספר א', שקיים מספר ב', שאם נכפיל אותם זה בזה, נקבל רק אפסים ואחדות. עכשיו הטענה, שימו לב, שזו טענה שובה חיונים, בסדר? היא כבר לא נראית כמו מה שמתאים לשובה חיונים, אלא עוד שוב, בטענה הקודמת היה לי 100 לעומת 101, היה אפשר לדבר איכשהו, פה זה קצת יותר מורכב. שוב, אני אראה לכם איך משתמשים בשובה חיונים, אבל אני רוצה לעשות את הדוגמה הזו כדוגמה לתראו, למרות המשפט טיפשי, אפשר לעשות דברים קצת יותר מעניינים מסתם דברים טיפשיים. ודבר שני שחשוב לי לומר, כמו שגם הערנו, אני לא ניתן עכשיו דרך למצוא את ה-M הזה. כן, זה משהו אחר. הדוגמה שעשינו עכשיו שקשה למצוא את ה-M, הייתה כדי להראות שהמשפט לא מובן מאליו שבכלל יש כזה. אבל מה שעכשיו נוכח זה שאכן יש. איך מוצאים אותו, סיפור אחר לגמרי. שוב, כמו שאמרנו בדוגמה הקודמת, אני לא יודע מי המספרים עם אותה שארית חלוקה. אני יודע שיש כאלה. אז כדי להוכיח את הטענה, באופן כללי, כי לא למספרים ספציפיים, שזה יש לי את הדוגמה, נשתמש בשוב החיונים, לא בשובל, בשוב החיונים, אבל אין לי פה כאילו מספרים, מה מתאים פה למה? זה לא שמקודם היה לי מספרים, שירת חלוקה. אז אנחנו צריכים ליצור פה בעצמנו את הדברים שלהם אנחנו מסתכלים, זאת אומרת, זה לא מובן מאליו, זה לא מה שמצפה מקרה לדעת אותו בעצמכם, כמו שגם הערתי. הטענה הראשונה זה מה שופיע במבחני העבר, בהקשר שוב החיונים, ששוב, הפתרון שאלה השחור הוא 2-3 שורות, זה לגיטימי. אז מה צריך לעשות פה, אולי יש לה מישהו מכם די אחרת, הוא מוזמן לחשוב ולהציע, אבל בעיקרון מה שאני רוצה להציג, ככה גם עשיתי כשהצגתי דוגמה הזאת בסמסטרי העבר, זה הרעיון הבא. אנחנו נשתמש בשוב החיונים, ובהערה של הדוגמה הקודמת, שבקבוצה של N ועוד אחד מספרים יש שני מספרים עם אותה שארית חלוקה ב-N, אבל איך נעשה את זה? אנחנו נסתכל על N ועוד אחד המספרים הבאים. המספר הראשון נקרא לו A1, זה מסתם, בסדר? זה יהיה 1. המספר השני, נעשה פה טיפה רווחים, זה ה-PDFC המסודר, יהיה 11. המספר השלישי יהיה 111. ואתם מוזמנים לנחש איך זה מתקדם הלאה, עד שבמספר האחרון יש הרבה אחדים. כמה אחדים? כמו האינדקס, גם באופן כללי, במספרים שעכשיו הגדרנו, ושוב, למה שאני רוצה לסכל עליהם בכלל? כבר נראה איך זה יעזור, אל דאגה. באופן כללי, במספר, המספר AK, בנוי מ-K פעמים הספרה אחד. אז אני מסתכל על המספרים האלה, שוב, אלא לא טריק, כבר נציג את הטריק כולו, שאתם רוצים לדעת לעלות עליו בעצמכם. אני עושה את הדוגמה הזאת, אני חושב שהמשפט הוא לא כזה טיפשי, כמו שהוא נראה מבט ראשון. אז מה אנחנו יודעים להגיד על N ועוד אחד המספרים האלה? כפי שאמרנו, ב-N ועוד אחד מספרים, יש שני מספרים עם אותה שארית חלוקה ב-N. לפי ההערה האחרונה, מה הדוגמה הקודמת, ושוב, ולפי שוב החיונים, איך אני חושב את זה שאתה תגיד? לפי שוב החיונים, ככה פשוט, יש שני מספרים שונים ברשימה הזו, בואו נקרא להם AI ו-AJ, שיש להם את אותה שארית חלוקה ב-N שלנו. עכשיו,
מה זה אומר שלשני מספרים יש אותה שארית חלוקה בהם? אז מבחינת סימון אמרנו אפשר לרשום וואלה מודולו. שניהם שקולים זה לזה במודולו N. אבל, ופה בא הקש, אם לשני מספרים יש אותה שארית חלוקה, מה יקרה כשנסתכל על ההפרש שלהם? כן, מה אפשר להגיד על ההפרש? AJ פחות AI, לא כזה משנה, אז רואים פה יפה. ההפרש AI פחות AJ מתחלק ב-N. אם אני מחסר אז שני מספרים עם אותה שארית, השארית מצטמצמת, ואין שארית. המספר כבר מתחלק. אפשר ממש, גם בקורס הקודם, סתם זה נאמר מפורשות, להגדיר ככה מה זה מודולו. מתי שני מספרים שקולים זה לזה במודולו? אם ההפרש ביניהם מתחלק, במקרה שבתחלת עכשיו, אז ב-100, באופן כללי, ב-N. מכיוון שלמספרים אותה שארית חלוקה, ההפרש שלהם מתחלק ב-N. לפי ההגדרה של מתחלק, מה זה אומר? זה אומר שיש איזשהו מספר שאם נכפיל בו את N, נקבל את זה. נכון, לפי ההגדרה, פירוש הדבר שקיים איזשהו מספר M, כך ש-N כפול M שווה AI פחות AJ. זה הגדרה של מחלקת. עכשיו אני רוצה לסיים את הטענה ולהגיד ש-AI פחות AJ, מה ששווה ל-N כפול N, אשכרה בנוי רק מאפסים ואחדות. עכשיו אולי להדגיש פה ששני ההפרשים, גם AI פחות AJ וגם AJ פחות AI, שניהם מתחלקים ב-N. כמו שאני עושה, אתה בכל מקרה שארית פחות שארית היא מצטמצמת. הדוגמאות שרשמנו למעלה, 23 ו-39. שניהם שקולים זה לזה במודולו 4. למה? בין אם נעשה 23 פחות 39 ונקבל מינוס 16, בין אם נעשה 39 פחות 23 ונקבל 16, שניהם יתחלקו ב-4. ההפרש לא משנה איזה מתחלק. אנחנו רוצים לדבר, אמרנו, על טבעיים, אז בואו ננסח את הטענה ככה שנסתכל על ההפרש החיובי, בסדר? יש למדע שרית חלוקה ב-M, נניח ש-AI הוא מספר גדול יותר מ-AJ, בסדר? נגיד AI זה 111 ו-AJ זה 1 או משהו כזה, כל מקרה לגופו, כמובן שההפך דומה, אם J גדול מ-I נחליף אותם. עכשיו, ההפרש AI פחות AJ מתחלק ב-N לפי ההגדרה בלה בלה בלה, ועכשיו, מה קורה אם מחסרים שני מספרים כאלו זה מזה? מקבלים מספר שבנוי רק מאחדות, ואז אפסים. כן, לפי איך שהגדרנו את המספרים A1 עד AN ועוד 1, אני חסר לי פה פסיק, ההפרש AI פחות AJ אכן מורכב מהספרות 0 ו-1, אני רצה לי פה אותו, שנייה, עכשיו יהיה טוב, 0 ו-1 בלבד, סתם, שהדוגמה אמרנו בעל פה, 111 פחות 1, זה 110, כן? הרעיון הוא שיש לי אחדות בהתחלה ואז אפסים, תלוי במה זה I ומה זה J, אבל מאיך שהגדרנו את המספרים האלה, ההפרש בוודאי בנוי מאפסים ואחדות בלבד, וההפרש שווה ל-N כפול N. לכן בשורה התחתונה קיים MTV ככה שהמכפלה היא רק אפסים ואחדות. עכשיו מה, זה טריק, כן? לא מצפים כמה לדעת לעלות על זה בעצמכם, על דאגה, על חשש, להוריד את המפלס חרדה. אבל, עשינו את הדוגמה הזאת כדי להראות שבאמצעות עיקרון שוב החיוני, אפשר, למרות שהמשפט עצמו, באמת, רשמתם גם במפורשות פה על הליקס, טיפשי, כן? זה לא, זה לא עכשיו איזה משפט כבד במיוחד, אולי יש את עירונים משובחים, יש שובחים, מן הסתם. אבל עם קצת רצון וקצת יכולת, אפשר לעשות איתו דברים מעניינים, או לפחות לא מובנים אליהם, ביחס למה שהיינו אולי חושבים עם הבת ראשון שניתן לעשות. זה מה שרציתי כאילו להעיר על הדוגמה הזו. כבר אתן מקום לשאלות, אני רק רוצה לומר שאחרי הדוגמה הזו, א', יש מי שרוצה במצגת של יוג'ין, דוגמאות נוספות, שאני אסגן שם גם דברים לא כאלה מובנים מהם, שוב החיונים עושה,
אז זה נראה לי באמת טענה, כאילו שהיא באמת לא מובנת מאליה, ואיזשהו לחנים עוזר, פתאום הוא עוזר. אני רוצה, אחרי את הזמן לשאלות, נסח גם את המקרה הבשרי יותר, בסדר? של עיקרון שוב החיונים, אולי אפילו שני סוגים שלו, אולי להדגים אותו בקצרה, אבל פחות דחוף לי, ואז אוכל להתקדם, אמרתי, לנושא הבא, של נוסחאות משיגה. אז כעת, יש למישהו שאלות על מה שאמרנו בדקות האחרונות? כן, אני, לפי מה שאני רואה, הוכחת את זה רק לגבי מספרים 1 ו-11 ו-111, כאילו לא לכל מספר טבעי. הטענה פה היא לכל מספר n טבעי, והוא מופיע כאן. אם למשל ה-n שלך הוא 5, אז אתה מסתכל על 5 המספרים עד המספר שיש לו 5 אחדות. אם ה-n שלך הוא 7, אנחנו מסתכל על כל המספרים עד למספר שיש לו, סליחה, 8 אחדות, כן, כי זה n ועוד 1. אבל לכל n יש רשימה אחרת של מספרים, ומהרשימה הזו אני מצליח להוכיח שקיים n מתאים. אז הטענה בשורה התחתונה היא לכל מספר n טבעי. מה בדוגמה הזאת זה בעצם העיונים והשבחים? אני אומר, הדוגמה הזו מסתמכת על ההערה הקודמת שהיא מסתמכת על שבח העיונים. הבסיס פה של הבית זה שבח העיונים. אוקיי. שאלות נוספות, חברים? אוקיי, אז תראו עכשיו את הניסוח שוב, אפשר אפילו לנסח את זה פעמיים בשני אופנים, אבל זה לא רושם לי עליו. אז משפט, נרד עוד שורה. עכשיו החיונים, גרסאות חזקות יותר מהגרסה הפשוטה של יונה אחת יותר. אז קודם כל הרעיון הוא כזה, מה קורה אם, שוב אמרנו, מכניסים 1,000 סטודנטים ל-100 כיתות? מן הסתם יש כיתה עם לפחות 10, כן, לא יודע, מאותם שיקולים שהסברנו מקודם. אבל באופן כללי, מה קורה אם מכניסים M יונים ל-N שובחים? מה אפשר להגיד בוודאות על השובחים שלנו? שוב, מכניסים את הוודאות. כלומר, צריך לומר משהו מאוד מאוד מינורי, אבל עדיין. אפשר להגיד את הדבר הבא, אז קיים שובח שבו יש לפחות, קחו יונים וחלקו מספר השובחים, מן הסתם זה מה שנוכל לומר, אבל כיוון שזה לא חייב מספר שלם, צריך להגל כלפי מעלה, מה שאנחנו מסמנים ככה, עם סוגריים שמרובעים רק מלמעלה, אוי, אני קפצתי לאן הלכתי, שבו יש לפחות M חלקי N שובחים. סתם כדי דוגמה, למשל אם מכניסים, אמרנו 1,000 סטודנטים ל-100 כיתות, קיימת כיתה שבה יש לפחות 1,000 חלקי 100, וואלה אשכרה פה זה גם יוצא מספר שלם, 10 סטודנטים. שימו לב שלעומת זאת, מה יקרה אם היה סטודנט אחד אקסטרה יותר, אם מכניסים... רן, כתבת שבחים במקום יונים בסוף המשפט? כן, יונים. שנייה, אני צריך להעביר שנייה את האינטרנט, יש פה איזה בעיה. מהווי-פיי שלי לנתב, להאטספאט, מה שנקרא, בסדר? אז שנייה אני אעשה את המעבר, בוא נראה שהוא עושה את זה חלק. אז נמשיך. טוב, עכשיו הפלאפון זה פתוח, כזה שהוא יעשה את הפתיחות. נעבור ל... שערו שנייה, כאילו... אפשר אולי הפסקה?
אתם שומעים אותי עכשיו? כן. כן? אז מניח שהמעבר הזה עבר חלק. מה שבאתי לו, התחלתי לומר, לפני התקלה הטכנית הזאת, זה לומר זאת שאם אנחנו מכניסים, נגיד, 1,001 סטודנטים ל-100 כיתות, אפשר להגיד יותר. אז תהיה קיימת כיתה שבה יש לפחות 1,001 חלקי 100, שזה כבר, אם נגלים אותו כלפי מעלה, זה 11, זה לא 10. כי זה לא בדיוק, 10 זה טיפה יותר. פשוט, הרעיון אחורה הניסוח הזה של המשפט, אותו רעיון כמו הניסוח של המשפט הפשוט. אם אני מניח בשלילה, למשל, בסדר, בדוגמה שלנו, שבכל כיתה יש לכל היותר 10, שזה ההפך מלפחות 11, אם אני מניח בשלילה שבכל כיתה יש לפחות 10, אם יש לי 100 כיתות, בכל כיתה לפחות 10, 100 כפול 10 זה 1,000. לא יהיו לי 1,001 סטודנטים. כאילו מעגלים למעלה? מה זה? מעגלים למעלה? כן, כי הרי המספר הוא לא יכול להיות שלם. יש סטודנטים, כן? אז אני תמיד מעגל כלפי מעלה. לדעת מה בוודאות יש לי. זה סעיף אחד, בסדר? של הניסוח הזה. יש לנו שאלות על מה שרשמנו פה? איזשהו ניסוח שני, גם יוג'י מזכיר את זה במצגת שלו, שהוא ניסוח קצת יותר מתקדם. וכאילו, הניסוח הזה, מה ההבדל בין הניסוח המקורי? הוא אומר מה קורה עם היחס בין היונים לשורכים הוא כללי, אתה לא יודע כמה יש יותר או פחות, לא N ועוד אחד לעומת N, אלא זה בכללי יש לך יונים א' ושורכים ב', כמה אתה יודע להגיד בוודאות שיש. אפשר לנסות גם ניסוח אחר, מה קורה אם אנחנו מכניסים יונים מסוגים שונים, בסדר? נניח סתם במכון יש 100 כיתות ויש 1,500 סטודנטים למדעי המחשב, ו-2,000 סטודנטים להנדסה, ו-1,200 סטודנטים לעיצוב, כמה יש בעיצוב בכל כיתה, כאילו ביחד, שום משהו כזה, איכשהו לחלק את מספר לחלק את היונים שלנו ליונים מסוגים שונים, בסדר? אלעד, נוכל הפסקה לפני זה שתראה את הפרקטיקה? לא כנראה פרקטיקה, אם רוצים הפסקה אז אפשר, אני יודע איך אנחנו עושים שעה 35 רצוף, ומה לך הפסקה אין בעיה לעשות. אתם רוצים הפסקה? כן, בבקשה. אוקיי, אז בואו נצא להפסקה, נחזור ב9:05 ונמשיך. נפסיק את ההקלטה בינתיים. לוידאו רץ. אני צריך למצוא ביטוי אחר, אני חושב שאתה יודע איזה זמן בוידאו רץ הזה. נחשוב על זה בהזדמנות. אז שוב, מה שאני רוצה עכשיו ככינוח לעיקרון שוב החיונים, מה שאתה אומר, לקחנו שעה, אמרתי לכם פחות או יותר, כדי לדבר עליו, אחרי שנסיים, כן, כאילו, בלי ההפסקה, כולם שנעשה שעה כזאת. אז אני אומר, ניסוח כללי יותר, עושה שנייה בצבע אחר, אני אתן כאילו מה הרציונל מאחוריו, ואם כבר רץ כבר... מה אתה אומר? לא, מקודם פשוט לא רואה את השיתוף מסך, עכשיו כן. מה אמרנו, תלוי מי, תלוי איך, תלוי כיצד, אבל לכל אחד יש דילי כזה או אחר. אני אומר, רק נוסיף, אמרנו, לא רוצים את הוויולט, מי בחר את הוויולט? לא מבין מה רוצים, בוא נעשה פורפל. כאילו, מה אומר, מה חזק יותר בניסוח הראשון? זה היחס בין מספר היונים למספר השובכים כללי, לאו דווקא יונה אחת יותר, ואז כאילו, מה שרשמנו פה. עכשיו, נוצא לשאול גם בצבע אחר מה... מה אנחנו רוצים להגיד בניסוח השני, מה קורה כשהיונים מחולקות לסוגים שונים, בסדר? יש יונים לבנות, יונים שחורות, יונים גדולות, יונים קטנות, הם מכניסים אותם לכל מיני שובכים, מה קורה הלאה? אז זה ניסוח קצת מורכב יותר, כי הוא דורש שם הרבה אותיות, אין מה לעשות, כאילו יש לי יונה מסוג אחד, כמה יונים כאלה יש, כך וכך, יונים מסוג 2 יש כך וכך, ויש כך וכך סוגים, אז זה ידרוש בעצם הרבה יונים. אם מכניסים
נגיד, לא יודע, M1 ועוד M2 וכן הלאה, עד שמגיעים לאיזשהו MN. פחות N ועוד 1. יונים, שוב, כאילו M1 זה יונים, כמה יונים יש מסוג 1, M2 זה כמה יונים יש מסוג 2, אבל זו הדרך, ל-N שובכים. אז קיים איזשהו K מסוים, כך שבשובך ה-K, יש לפחות MK יונים, ואני רוצה לשאול איזה שתם דוגמה לאיזשהו מין משהו כזה. נניח שבמכללה, שוב, דוגמה אחת שנראה כאילו איך הניסוח המורכב הזה בא לידי ביטוי, אבל כמו שאמרתי, פחות קריטי לי. כל הנושא, לא רוצה לחלך עליו, לא הנושא הכי חשוב בסילבוס, כמו שאמרתי לכם, למעט דוגמה הראשונה שעשינו, לא זוכר אותו במבחני העבר, אסור כמובן לנחס, לכו תדעו מה יקרה, במבחני העתיד. וגם במבחני העתיד הקרוב, אבל פחות בעבר זה לא כזה מהותי, אבל עדיין, זה חלק מהחומר, והם לומדים לא רק כדי לסמנב את המבחן, למרות שזה מתנה, מטרה, סליחה, ראויה, ואני תמיד בעדה, להצליח. אז תשימו לב דוגמה שאני רוצה לתת פה, בוא נגיד, דיברנו קודם בעל פה הסטודנטים, בוא נשאר את זה עכשיו מפורשות, יש לנו במכללה, במכון, אני מלמד בבר אילן וב-HIT ובמכללה למנהל. היה תקופה הייתי מחלטרגה מבן גוריון, אבל לא כמרצה או מתרגל, הייתי סתם בודק תרגילים. אז לא הייתי כזה חושב על זה כמקום עבודה שלי, למרות שכן, כבל תלוש מהם. אז איך אני מבדיל בין מקומות העבודה? זאת אומרת, המכללה למנהל זה מכללה ובר אילן זה אוניברסיטה, והמכון זה המכון. אז במכון, לא מכון כושר, אלא המכון שלנו, פעם חנשתי במכון כושר, לא יודע מתי אם בכלל קרה אי פעם, אבל במכון שלנו ניבה הרבה. במכון יש 4 סוגי סטודנטים, בסדר, אני לא סגור על זה, אבל נניח. למדעי המחשב, מדמח, הנדסה, האלה הם הייצוב הבלגנים, ויש ניהול טכנולוגיה, נכון שמשהו כזה. לימדתי אתם כמה קורסים כזה פעם. עכשיו, אני שואל אתכם שאלה, השאלה הפוכה כאילו. אני אומר, זה כאילו נתון לי, ואני שואל, טוב, מה אני יכול להגיד על זה? אז תראו, כמה, נניח שבוחרים סטודנטים באופן אקראי. כמה סטודנטים, מינימום, כן? אני חושב, בסך הזה אולי יותר בדיוק, מהו המספר המינימלי של סטודנטים שעלינו לבחור כדי לדעת שבוודאות בחרנו 5 סטודנטים ממדמח או חשוב לי האו הזה כי זה לא וגם וגם אפשר לבחור לנצח או 6 סטודנטים עוד עדיין בבוז 6 סטודנטים מהנדסה או 7 מעיצוב או 8 מה עשיתי בעבר? קונטרול N, מקום קונטרול N יאי או 8 מהניהול טכנולוגיה הזה מה? עשיתי כבר את האצבעות רק התחלנו, אני חושב את 20 שיעורים אם עכשיו אני מפספס, איך הוא דומה כאלה? לפחות אתם לא תהיו שם כדי לראות את הספר הדיחות. אז שימו לב. קודם כל אני רוצה, שנייה, לפני שאני מסביר למה כל מה שרשום פה קשור למה שלעזאזל רשום פה, ואני שב ואומר, זה לא כזה חשוב, זה שלא צריך לשבור את זה כבר מדי. וב' שימו לב לאו. נניח שאני מבקש מכם, תגידו לי, כמה סטודנטים יבדו אני צריך לבחור, כדי שיהיו לי 5 ממדמח וגם 6 מהנדסה. אז תיאורטית אני יכול לבחור לנצח וכולם, בגלל שאני בוחר אקראית, כולם ימשיכו להיות ממדמח. מדמח. חוץ משהמציאות יש בסופו של דבר הגבלה על מספר הסטודנטים, אין סוף סטודנטי מדמח במכון,
כמה יש, כן, זה אני לא סגור על זה, אין שמשהו כמו בסך הכל 1,500, בין 1,500 ו-2,000 נראה לי, אנחנו חושבים ככה על כל המחזורים בכל השנים, שעדיין רשומים ולומדים במכון, וגם זה משהו שאני לא יכול לענות עליו פעם, או לעומת זאת זה משהו שאני כן יכול לענות עליו, אני מוכר סטודנטים, ומתפספים לי עוד ועוד סטודנטים ממדמך, מהנדסה, מעיצוב, מניהול טכנולוגיה, מתישהו אני חייב להגיע לאחת מהתקרות האלה, לאחד מתנאי הצירה האלו. תשובו על זה ככה, אתם מכניסים עוד ועוד סטודנטים לכיתה באופן אקראי, מתישהו יהיו שם 5 ממדמך, או 6 מהנדסה, או 7, אמרתי, נעשה מעיצוב, שספרים יפים, או 8 מניהול טכנולוגיה. עכשיו, השאלה היא מה המספר שבו בוודאות נעבור אחת מהתקרות האלה. אז אפשר לחשוב על זה שוב, אמרתי גם בהתחלה, מכיוון שהמשפטים עצמם יחסית פשוטים, מכיוון שהמספרים עצמם יחסית פשוטים, אפשר לחשוב על זה כאילו בלי לסלח את המשפט עצמו, בטח לא עם כל האותיות האלה, להגיד רגע רגע, מה המקרה הכי גרוע, כלומר המספר המקסימלי של סטודנטים, שבו לא ענינו על אף אחד מהתנאים, בסדר? קודם כל, אפשר לחשוב על זה באופן הבא, מהו המספר המקסימלי של סטודנטים שעדיין לא מספיק, שבו לא ענינו על אף אחד מהתנאים. אז המקסימום של סטודנטים ממדמך שאני יכול להכניס לפני שאני עוצר זה 4, והמקסימום של סטודנטים מהנדסה שאני יכול להכניס לפני שאני חודל זה 5, ברגע שיש עוד 1, 6, זהו, הגעתי למה שאני רוצה, סוגר את הכיתה, לא יחסים לו, סוגר את החדר, גם אלוהים לא ייכנס פה. כנ"ל 6 מעיצוב, כנ"ל 7 מניהול טכנולוגיה, נכון? כן, המקרה הגרוע, במרכאות, הוא 4 ממדמך, 5 מהנדסה, 6 מעיצוב, ו5 חומשי תורה, ו7 מניהול טכנולוגיה. יש סיטואשן שבה אני בוחר בסך הכל 22 סטודנטים יש כאן, ועדיין לא הגעתי לאף אחד מהתקרות שלי, לאף אחד מתנאי העצירה. אם בחרתם סטודנטים, והגעתם למצב שאלו הסטודנטים שנבחרו, לא משנה מה הבא בתור, לא משנה מי הסטודנט הבא שתבחרו, מה הוא לומד, אתם תעצרו. אם הוא ממדמך, אז הגעתם ל5. אם הוא מהנדסה, אז הגעתם ל6. ועל זו הדרך. כל... כן, בשלב זה, כל סטודנט שנבחר כבר יביא אותנו לאחת מהמטרות המבוקשות, או 5 מדמך, 5 הנדסה וכן הלאה. שוב, אנחנו מדברים פה על דברים שאפשר להגיד בוודאות. אין ספק שיכול להיות שבחרתם 5 סטודנט, וואלה כולם ממדמך, סגרתם פינה כבר עם 5. אבל יכול להיות שבחרתם 5 וזה לא מספיק, נכון? כי חלק מהנדסה וחלק מעיצוב. אנחנו רוצים לדבר על המספר שבו בוודאות נענה על אחד מהתנאים. וכמובן שרוצים את המספר המינימלי. אני לא רוצה עכשיו תלע, תכניס מיליון סטודנטים. מן הסתם אז יהיה 5 ממדמך, אבל אנחנו לא רוצים מיליון. אנחנו רוצים לדעת בדיוק איפה עובר קו השבר בין עדיין לא מספיק, עדיין יכול להיות שלא ענינו על אף אחד מהתנאים, לבין בוודאות כבר אחד מהתנאים סימנה ודעת. מה בעצם דרך להסתכל על זה בלי המשפט, כמו שגמרנו בהתחלה, זה להגיד טוב, מה המקרה הגרוע ביותר? כמה סטודנטים אני יכול לבחור בדוגמה הספציפית הזאת, ועדיין לא לענות על אף אחד מהתנאים? אז זה אחד פחות מכל תנאי. אתה צריך 5 כדי לסגור פינה ממדמך, אתה יכול לקחת עד 4 בלי לסיים. ואתה צריך 6 מהנדסה, אתה יכול לבחור עד 5 מהנדסה בלי לסיים. וכן הלאה וכן הלאה. המקרה הגרוע ביותר פה, ספציפית דוגמה הזו, הוא 22. בסדר, אז אם כן, מדובר ב-22 סטודנטים שעדיין לא מספיקים בוודאות, זהו המקרה הגרוע ביותר. ולכן, אם נבחר 23 סטודנטים, אחד אקסטרה, בוודאות נענה על אחד מהתנאים.
כלומר, התשובה לשאלה היא 23. מהו המספר המינימלי של סטודנט שלנו לבחור כדי שלפחות 5, אתה יודע? 23 סטודנטים. לא משנה איך תסבנו את זה. לא משנה איך תנסו להיות יצירתיים ולהשקיע, לבחור ככה הנדסה ואז מדמח ואז ייצוא ואז מטכנולוגיה, באיזה סדר שאתם רוצים. אם בחרתם 23 סטודנטים, לפחות אחד מהתנאים שרשומים פה, תסמנו עליו. יכול להיות שיותר, כי יכול להיות שגם בחרתם 5 מנמח וגם 6 מהנדסה וגם 7 מייצוג. אבל זה רק יכול להיות. אנחנו רוצים לדבר על הוודאות. כמו שגם הדגשנו כמה פעמים, אבל מה שאפשר לוודא פה הוא יחסית קטן. כן, יש לפחות שוב אחד ולפחות 2 עונים. מי היונים? מי השובח? כמה כאלה יש? ואנחנו לא יודעים בוודאות. במקרה שלנו, אנחנו רוצים, אמרנו משהו יותר מתקדם, רק שהיונים מחולקות לסוגים שונים. בדוגמה הזאת, 23 כבר, כמו שהסברנו, שימו לב, בלי המשפט, תכף עכשיו אני אשאול איך המשפט עושה את זה, בלי המשפט, 22 זה המקרה הגרוע ביותר, אפשר לבחור 22 סטודנטים כך שלא נענה על אף אחד מהתנאים, אבל 23, לא משנה מה, לא משנה מי, אנחנו בוודאות נקבל לפחות אחד מהתנאים שלנו. זה גם מה שאנחנו רוצים, שוב, וגם אף פעם לא נוכל לקבל בוודאות. אז זה, שימו לב, עוד לא הראיתי איך זה בא לידי במשפט עם כל האותיות האלה, M1, M2 וכן הלאה. זה מה שאני רוצה לעשות, וזה לסיים את נושא השובח. אבל לפני כן, שאלות על מה שרשמתי פה בלי שובח היונים? אז אני שם ואומר עוד פעם, בגלל שהמשפט הוא יחסית פשוט, אם עושים דוגמה שממש מדברת עליו ולא משהו עם העין כפולה המתקדם יותר שעשינו, אז לא מצריך אותו. אפשר רק לחשוב על זה בהיגיון, כי המשפט הוא שוב מאוד הגיוני. עכשיו, איך זה בא לידי ביטוי במשפט שלנו? איך אפשר לקבל זאת, כלומר את התשובה 23 מהמשפט? אז במקרה שלנו יש 4 סוגים של סטודנטס, כלומר ה-N זה 4, הדרישות מכל סוג הן M1 נגיד זה המדמח זה 5, M2 זה ההנדסות זה 6, M3 עיצוב זה 7 ו-M4 ניהול טכנולוגיה זה 8. כדי שבשובח ה-K יהיו לפחות MK יונים, כדי שבמחלקה הראשונה מדמח יהיו לפחות 5 סטודנטים, במחלקה השנייה או פקולטה whatever הנדסה יהיו 2 וכן הלאה, לפחות 6, אנחנו צריכים את המספר הזה של יונים. אנחנו רוצים שיהיה תחום לימוד שבו יהיו סטודנטים לפחות כמה מספר שדרשו בשאלה. לפחות 5 בתחום הלימוד אחד, בסדר, הראשון, לפחות 6 בתחום הלימוד השני, לפי המשפט, לכך דרושים מה שרשמנו פה. M1 ועוד M2 ועוד M3 ועוד M4, פה אני יכול לחדול כי אין לי יותר M'ים, פחות N ועוד 1. עכשיו ש-N זה 4. אז יש לנו פה 5 ועוד 6 ועוד 7 ועוד 8, פחות 4 ועוד 1, והעמידו פני מופתעים, כמה זה יוצא? 23. כן. אז המשפט כאילו יכול לעשות זה אחרת, אבל אם שוב, הדוגמה יחסית פשוטה, ומה שאמרנו זה לא נעשה יותר דוגמה, יותר מעבר למה שעשינו כאן, לא באמת צריך אותו. כן, כי שוב, הוא אומר משהו די מובן מאליו. החלק המעניין זה הדוגמה השנייה שעשינו לפני ההפסקה, כן, זה איך אנחנו יכולים להשתמש במשפט של שובח היונים, אפילו מגרסה הפשוטה שלו, כדי להפיק דברים מורכבים. דוגמה פשוטה לניסוח המורכב של המשפט, זה מבחינתי מספיק לסוגר את הפינה של שובח היונים, אולי במצגת של יוג'ין יש דוגמה נוספת, אבל אני לא... לא יכול להבטיח את זה, בסוף הוא בדיוק על מה יש שם. שאלות על הדוגמה הזו שעשינו פה, חברים?
אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא, שוב, שירדנו לנו בפעם הבאה. הוא היה אמור להיות רק בפעם הבאה, אבל כמו שאמרנו, הסילבוס הניח שאנחנו נלמד רק שעה השבוע ולא שעתיים, קיבלנו אותו היום. זה הנושא שאני אדגיש את זה, זה פתרון נוסחות נסיגה. נוסחות נסיגה בלעז, ניתן לקרוא להן איזה קורסיות, בסדר? אנחנו יודעים מה זה נוסחה נסיגה, שווה גם להזכיר את זה, אז אנו מכירים נוסחאות נסיגה, ראינו את זה באינפי בשבוע השלישי, נכון? מי שלא עושה פה אינפי אחד או משהו, כמובן שיעיר, הזכרנו כאלו גם בקורס הקודם, עשינו כל מיני פיבונאצ'י באינדוקציה, זו המטלה הראשונה של הקורס הקודם, שהגשנו יפה בזוגות, יודעים מה זה נוסחת נסיגה. נתונים לנו איברים ראשונים, ושאר האיברים מוגדרים באמצעות אלו שקדמו להם. אנחנו נתמקד כרגע בפתרון נוסחאות נסיגה, זה להציג, בסדר? את האיברים לא באמצעות אלו שקדמו להם, אלא מפורשות באמצעות N. זה להציג את האיברים AN באמצעות N, ולא באמצעות האיברים שקדמו להם. שזה הרבה יותר נוח, כן? תחשבו שאתם רוצים לדבר על A מיליון. אם A תלוי ב-N, או על הקמציב N שווה מיליון, נקבל מה שצריך. אם A מיליון תלוי ב-A 999,999 ו-A 999,998, ושני אלו תלויים באלו שקדמו להם וכן הלאה, אני צריך לעשות מיליארד פעולות, אני מגזים, כי זה לא מיליארד, כן? זה לא סדר הגודל של N בריבוע, אבל אני צריך לעשות הרבה יותר פעולות מאשר פשוט להציב N של מיליון, כדי לחשב את AN שלי. אפשר במאמר בפה מלא שלהציג את AN באמצעות N, זה מה שנקרא להציג אותו מפורשות. בעוד שנוסחה נסיגה, זה עדיף על כלום, כן? אבל עדיין קשה לעבוד עם זה. אפרופו אינפי, שוב, אני יודע דברים שלא מכירים, אז תאמרו לי, כן, מי עכשיו למדתם? כשרוצים לחשב גבול של AN שנתון מפורשות כביטוי של N, יש לנו הרבה משפטים, הרבה טריקים וטכניקות, בואו נחלק בחזקה הגבוהה ונכפיל בצמוד, וכן הלאה וכן הלאה. כשאנחנו רוצים לבדוק AN שנתון כנוסחת נסיגה, רק משפט אחד, מונוטונית וחסומה. קשה לעבוד עם AN'ים כאלו, ולכן כדאי, היכולת לפתור נוסחת נסיגה, כן, היכולת להפוך AN שהוא נוסחה נסיגה ל-AN שתלוי ב-N היא מבורכת. עכשיו, אם זה היה קל, היינו עושים את זה גם בקורס הקודם, אבל זה לא כזה קל. ואנחנו, קודם כל, מצטמצמים לסוג מאוד מסוים של נוסחאות נסיגה. בסדר? אז ראשית, אנחנו, כן, באופן כללי, אני אגיש את זה במפורשות, באופן כללי, קשה לפתור נוסחת נסיגה, אנחנו נתמקד בנוסחאות נסיגה מהצורה, זה לא טוב, מהצורה הבאה. AN שווה איזשהו A כפול AN פחות 1 ועוד B כפול איזשהו AN פחות 2. כמובן עם תנאי התחלה כאלה ואחרים. כלומר, האיבר במקום ה-N הוא מספר קבוע כפול זה שלפניו ועוד מספר קבוע כפול זה שלפניו ולפניו, בסדר? למשל, פיבונאצ'י זה דוגמה קלאסית לזה. פיבונאצ'י אומר ש-AN שווה AN פחות 1 ועוד AN פחות 2, שזה אחד ואחד, המספרים הקבועים, זה אחד כפול האיבר שלפניו ועוד אחד כפול הוא שלפניו. כמובן דוגמאות נוספות, עכשיו סתם לשאול דברים, תמידים. AN שווה 6 AN פחות 1 ועוד 8 AN פחות 2 ופחות 8 ועל זו הדרך, בסדר, לא צריך הרבה, אפשר דוגמה אחת מספיק להבין את העיקרון של מהו סוג נוסחאות הנסיגה שאנחנו רוצים לדעת לפתור. נוסחאות נסיגה כאלו
נקראות ליניאריות, כי זה אין בריבוע ואין כפול ואין כלום. אם עשינו אלגברה ליניארית, אתם יודעים כבר מה המשמעות של המושג ליניארי, מספר כפול ועוד מספר כפול ועוד מספר כפול. הומוגניות, תכף נסביר למה הומוגניות, ומסדר שני. מסדר שני, כי אנחנו הולכים אחורה שני צעדים עם מקדמים קבועים. אני לא עושה פה n כפול an, ואז גם ה-n הזה משתנה. מקדמים קבועים, מספר כפול ועוד מספר כפול. מה הקטע של ההומוגנית? אנחנו בהמשך, שיבוא בהרצאה הבאה, בהרצאה הבאה נסביר איך מתייחסים לנוסחאות מהצורה שבה אנחנו מוסיפים עוד איזשהו ביטוי שתלוי ב-n. בואו נגיד נקרא לו g, straight g, homie. למשל, הנוסחה הזאת, ותוסיפו לה משהו שתלוי ב-n. בסדר? תודה. n כפול 2 בחזקת n. נוסחות כאלו הן לא הומוגניות. כי יש להם את ה-g אקסטרה הזה, ששוב, שבוע הבא, אם נהיה, כולם נהיה בריאים והכל יהיה בסדר, אנחנו נסביר איך פותרים כאלו. נקרא ל-g הזה התוספת הלא הומוגנית, או משהו כזה, ונסביר איך פותרים כאלו. אנחנו עדיין לא נשנה את העובדה שזה לכל יותר שני צעדים אחורה, ואת העובדה שמדובר פה ב-an ולא an בריבוע או משהו כזה, כלומר זה ליניארי, ושהמקדמים הם קבועים, זה לא n כפול, אלא פשוט מספר כפול ועוד מספר כפול. אנחנו כן נסביר, ועכשיו שוב אני אומר, שבוע הבא, איך פותרים, איך מוצאים נוסחה באמצעות n ולא כאיברים קודמים, כשגם יש תוספת כזאת לא הומוגנית. גם פה, לא נסביר על כל תוספת, לא נסביר מה עושים, יש פה איזה ארק טנגנס או טנגנס, או בכלל אפשר לעשות דברים כאלה. נדבר על מקרים מאוד מסוימים, אבל שוב, זה יקרה כבר בהרצאה הבאה. כרגע אני רוצה להסביר די בקצרה, יש לנו עובדים על זה 20 דקות או 21, אתם חושבים על זה, כי זה באמת לא כזה ארוך, איך פותרים נוסחאות כאלו. בסדר, איך יודעים מה הפתרון של הנוסחה הזאת. מן הסתם הוא יהיה תלוי גם בתנאי ההתחלה, אבל הצורה שלו לא מושפעת בתנאי ההתחלה. לפני שנתחיל להסביר אז איך עושים את זה, שאלות על מה אנחנו רוצים לעשות, מה אמרנו בדקות האחרונות. אלעד, זה קשור לרקורסיה עכשיו מה שאנחנו לומדים? אז אני אמרתי בהתחלה, התרגום של רקורסיה בעברית זה נוסחת נסיגה. אוקיי, סבבה. שאלות נוספות? אז תראו, אנחנו, כדי לפתור נוסחת נסיגה, נוסחת נסיגה מהצורה הבאה, הזאת, אנחנו נסתכל על מה שנקרא הפולינום או המשוואה, זה המשוואה האופיינית, כי פולינום אופיינית זה משהו אלגברה ליניארית, המשוואה האופיינית שלה, מה המשוואה האופיינית של נוסחה נסיגה כזאת? זה x בריבוע שווה ax ועוד b. למשל, סתם של הדוגמה, המשוואה האופיינית של הנוסחה an שווה 6an מינוס 1 עוד 8an מינוס 2 היא x בריבוע שווה 6x פחות 8. בסדר? המשוואה האופיינית של הנוסחה של פיבונאצ'י, שהמקדמים שם a ו-b זה 1 ו-1, גם תהיה משוואה שהמקדמים שלה זה 1 ו-1. אפשר לחשוב על זה ככה, נטו ויזואלית לחלוטין, ה-an הופך ל-x בריבוע, ה-an מינוס 1 הופך ל-x, וה-an מינוס 2 הופך ל-1. המשוואה הזאת, תכף נראה מה היא עוזרת לי, נקראת משוואה אופיינית. בגלל שאנחנו מסתכלים על משוואות, על נוסחאות, סליחה, מסדר שני, כלומר שולחים בהם שני צעדים אחורה, אז כאילו זה 1x ו-x בריבוע, המשוואה האופיינית, כמו שגם רשמנו באופן כללי, היא משוואה ריבועית. למה זה עם x בריבוע פתאום? זה ההגדרה של הדבר הזה. בהינתן הנוסחה הזו, לכן זה גם בולד, זה הגדרה, בהינתן הנוסחה הזו, זו המשוואה האופיינית שלנו.
הנה דוגמאות לך. אם A ו-B זה 6 ו-8, אז יהיה לנו פה 6 ו-8. אם A ו-B זה 1 ו-1, יהיה לנו פה מקדמים 1 ו-1. עם X, X בריבוע ו-1. בסדר, כפי שרשמנו. אלא, בגלל ש... כן. X למעשה זה הפרש בין איברים בסדרה? לא. לא? לא, לא, זה כלום. אין לזה שום משמעות, מעבר לזה שזה ה-so-called משוואה האופיינית של מה שרשום. רוצה להסביר איך זה עוזר לנו לפתור. במשוואה האופיינית אני אומר, בגלל שהיא משוואה ריבועית, יש שני שורשים, כן? אבל מה יקרה אם נרצה למצוא אותה? לכן, אם נסמן את השורשים שלה ב-x1 ו-x2, יש לנו שלושה מקרים. יש מצב ששני השורשים הם מספרים ממשיים שונים. שני השורשים, x1 ו-x2, הם ממשיים שונים. למשל, שורשי המשוואה, אני אומר הכי פה עבב, שורשי המשוואה הזו, תראו שלום חרפת, תעבירו אגף, עשו טרינום, כל אחד מה שבא לו, הם 4 ו-2. גם 2 וגם 4 עושים פה את העבודה, אלה שורשים ממשיים שונים. יש מצב, אנחנו מכירים את זה, ששני השורשים, x1 ו-x2, שווים זה לזה. מה שנקרא שורש מריבוי 2, כאילו מופיע פעמיים. למשל, שורשי המשוואה, משהו ריבועי, כן? x בריבוע שווה 2x פחות 1, הם שניהם 1, נכון? תעבירו אגפים. בעצם יש לה אותו שורש פעמיים. אם אני מעביר אגפים, זה כאילו x פחות 1 בריבוע, לפי כפל מקוצר. אז זה מקרה שני. והמקרה השלישי, לא עלינו, אבל זה קורה, ששני השורשים הם מרוכבים. מרוכבים, במצב כזה הם צמודים אחד לשני. אם מישהו לא יודע מה זה מרוכבים או צמוד, אז תגידו, אנחנו נסביר. למשל, סתם של הדוגמה, שורשי המשוואה... יכולה להיות משוואה שפתרון אחד ממשי ואחד מרוכב? לא, בגלל שהמשוואה היא ממשית, אם יש לה שורשים מרוכבים, חייבים לבוא בזוגות, מספר עם הצמוד שלו כדי לבטל אחד את השני. אני לא חושב שיהיה לי I במשוואה, הרי... זה לא מוגבל רק לחזקה של 2, נכון? זה תמיד הכלל? מה? בוא תגיד את הכלל, ואז אני אגיד לך אם הוא נכון. לא, כאילו מה שאמרתי, שאם יש פתרונות מרוכבים, אז זה יהיה רק פתרונות מרוכבים, בלי פתרונות ממשיים בין לבין הפתרונות. לא, מה שאפשר להגיד בוודאות, זה שכאשר המשוואה היא ממשית, כלומר אין לי במשוואה עצמה I ודברים כאלה כמו אצלנו, הכל מספרים ממשיים, אם יש שורשים מרוכבים, אז הם באים במה שנקרא בזוגות. כלומר, כל שורש מרוכב יכול לבוא עם הצמוד שלו. באופן כללי יכולים להיות באותה המשוואה גם שורשים מרוכבים וגם שורשים שאינם כאלה. למשל, אם שנייה רושם פה משוואה, אני כבר אמחק אותה, x כפול x בריבוע ועוד 1 שווה 0. אז יש פה שורש אחד ממשי, זה x שווה 0, ועוד שניים מרוכבים, זה i ומינוס i. אבל אם יש מרוכבים, אז הם באים ביחד בזוגות, אחד עם הצמוד שלו. למשל, הדוגמה שאני רוצה לרשום, אם שורשי המשוואה x בריבוע שווה מינוס 1, זה פלוס ומינוס i. סבבה. זה מספר והצמוד שלו, אנחנו לרוב נפרדים. תודה. יש לנו שלושה מקרים בסיטואציה הזו, אפשר גם לנסח את זה לאופן כללי, מה קורה כשהולכים הרבה צעדים אחורה, ואז זה x בחזקת משהו כללי ולא 2, אבל אנחנו לא עושים את זה בקורס שלנו. בכל אחד מהמקרים האלו, אנחנו יודעים לומר למה שווה הפתרון. כמובן לא בדיוק, אחרי זה צריך לבדוק עם תנאי ההתחלה אם זה מסתדר, אבל אנחנו יודעים לומר מה הצורה של הפתרון. וזה מה שאני רוצה שנרשום עכשיו, בכל אחד מהמקרים נרשום את הצורה של מה הצורה של הפתרון, א' נעשה דוגמה, עם הזמן יתיר אולי גם נסביר למה זה נכון, אבל אני כן אסביר למה זה לא מסובך לראות שזה נכון, בפועל נראה את זה במשהו אחר. בכל אחד מהמקרים האלו, אנו יודעים לומר
מהי הצורה של הפתרון באופן הבא. אז אחד, אם x1 ו-x2 ממשיים שונים, הפתרון הוא מהצורה הבאה, an זה איזשהו c1, תכף נאמר מה זה, כפול x1 בחזקת n ועוד איזשהו c2 כפול x2 בחזקת n, כש-c1 ו-c2 מספרים קבועים, מספרים קבועים שמוצאים בעזרת תנאי ההתחלה. הרי נוסחת הנסיגה זה לא רק זה, אין מה לעשות, זה תנאי ההתחלה שמשנים את העסק. הצורה של הפתרון, ותכף נראה צורות אחרות במקרים הנוספים, נקבעת על ידי הצורה של המשוואה. אבל מה הם הקבועים הספציפיים האלו, זה כבר תלוי במי הם תנאי ההתחלה. למשל, בואו נעשה דוגמה, כמו שזה לא מורכב, נפתור את נוסחת הנסיגה, זאת כבר אם יש לי אותה פה, עם תנאי ההתחלה, איזה תנאים נבחר? בואו נצא כמו יוג'י ונתחיל ב-0. A0 שווה 1, בסדר? ו-A1 שווה 3. סתם אני זורק. אז המשוואה האופיינית אמרנו כבר זה x בריבוע שווה 6x פחות 8, ואם אני עכשיו ארשום את זה בפורשות אני אקבל פה x בריבוע פחות 6x ועוד 8 שווה 0, ושוב, טרינום, כפל מקוצר, נוסחת שורשים, מחשבון, לא יודע, כל אחד מכם של ימצא את השורשים איך שהוא רוצה, השורשים הם 2 ו-4, כמו שגם הזכרנו פה. אז שניהם שורשים ממשיים שונים, ולכן הפתרון הוא מהצורה הפתרון הוא מהצורה הזו, אבל אמרנו עכשיו מה זה x1 ו-x2, x1 זה 2 ו-x2 זה 4, כמובן שאפשר הפוך, זה לא משנה ש-x1 יהיה 4 ו-x2 יהיה 2. ככה נראה הפתרון, זה הצורה שלו, c1 כפול 2 בחזקת n, c2 כפול 4 בחזקת n. אבל איך אני אמצא את ה-c1 ו-c2 האלו? בשביל זה יש לנו את תנאי ההתחלה. אז כדי למצוא את c1 ו-c2, אנחנו נציב את תנאי ההתחלה. יש לנו פה שני תנאי ההתחלה, בואו נעשה את מה שאוהבים, כי זה משוואה, סוגר מסולסל, מצד שמאל, כלום בשום דבר, מצד ימין, נעשה גם שתי שורות אמרתי, ועמודה אחת, מספיק לנו. אז מצד אחד, אמרו לי ש-A0 שווה 1, ומצד אחד אמרו לי ש-A1 שווה 3. מצד שני, מה זה A0? לבוא להציב פה 0. לבוא להציב פה 0 ונקבל משוואה שוב על C1 ו-C2, וכך גם בשורה השנייה, מה זה A1? זה לבוא ולהציב N שווה 1, הרי זמנו זה כל הרעיון מאחורי הפתרון של נוסחאות נסיגה, שאני אוכל להציב N, במקום לחשוב, הולכת צעד עם אחורה עד שאני אמות. אז אם אני מציב פה 1, אנחנו מקבלים פה, לא עשיתי יותר מדי, נעיף את זה, נעיף את זה, במקום האפס נרשום אחת, ויש לנו כאן שתי משוואות עם שני נעלמים. מכיוון שנוסחת הנסיגה היא ליניארית, כמו שאמרנו, המשוואות שתקבלו פה תהיינה ליניאריות, זה לא אומר שצריך לרשום מטריצה כדי לפתור אותן, כן? ממש לא חייבים, אבל זה אומר שהן תהיינה פשוטות. מצד אחד, טוב, חזקת אפס כפול אחד, לא צריך לרשום, מצד אחד, אחד שווה C1 ועוד C2, מצד שני, שלוש שווה שני C1 ועוד 4 C2. אפשר כמובן ללכת עם אלגברה ליניארית ולהרגיש בלי, להגיד בוא ניקח את השורה השנייה, המשוואה השנייה, ונחסר ממנה פעמיים את המשוואה הראשונה או משהו כזה, אז נחסר את המשוואה הראשונה פעמיים מהשנייה, ונקבל 3 פחות פעמיים 1 זה 1,
2C1 פחות 2C1 זה אפס, כל הרעיון, ו-4C2 פחות 2C2 זה 2C2, כלומר C2 זה חצי. בואו נציב את זה באחת המשוואות, נניח בראשונה, ונמצא גם את C1. 1 זה יהיה C1 פלוס חצי, כלומר בין C2, C1 זה גם חצי. הם כמובן לא חייבים להיות שווים, זה יותר כבר מקרה, כי בחרתי את ההתחלה כאלו. והנה הפתרון. סך הכל, הפתרון של נוסחת הנסיגה הוא מה שמצאנו. C1 ו-C2, שניהם יצאו לנו במקרה הזה חצי. כמובן שאם מישהו רוצה לבוא עכשיו לסדר קצת מפתח חזקות, בהחלט יכול לעשות את זה, אבל זה לא מאוד לא קריטי, לא באנו ללמוד חוקי חזקות, באנו ללמוד איך פותרים נוסחאות נסיגה. אז זה המקרה הראשון. שימו לב, המקרה אומר לכם מה, אתם מוצאים את השורשים, אני רושם פה איזשהו סדה, כן? אתם מוצאים את השורשים, אחרי שמצאים את השורשים יש לכם פשוט את הצורה כבר, לא יודע אם זה שלב בפני עצמו, אפילו לרשום את זה, ואז בשלב השני מציבים את תנאי ההתחלה כדי למצוא את הקבועים הספציפיים C1 ו-C2 שמתאימים את תנאי ההתחלה שנתנו פה. כן, אם למשל תנאי ההתחלה היו A1 שווה 8 ו-A2 שווה 6, המשוואות היו אחרות, וה-C1 ו-C2 היו אחרים. הצורה של קבוע כפול א' בחזקת n ועוד קבוע כפול ב' בחזקת n, אותה צורה. מי זה הקבועים האלה? זה כבר עומד תלוי בתנאי ההתחלה. שאלות על מה שרשמנו פה, המקרה הראשון ודוגמה שלו? אז לפני שאני אתאר את הצורה, כן, כי להציב תנאי התחלה זה אותו דבר בכל המקרים, את הצורה אבל של הפתרון בשני המקרים האחרים, אני רק רוצה להעיר, ואולי אני אראה כמה זמן מה יבוא שבוע הבא, ואולי נעשה את זה מפורשות שבוע הבא, אבל אולי לא. אם הייתי רוצה להוכיח שזה נכון, פה אני אומר לכם, שמה, הפתרון הוא ככה, אבל מי אמר שהפתרון הוא ככה? אם הייתי רוצה להראות שזה נכון, יש לי פה יתרון גדול במה שאנחנו עושים. מה שאנחנו עושים זה לפתור משוואה, כן? אם אני רוצה להראות שזה עובד, אני פשוט יכול לקחת ולהציב את זה בנוסחה, ולהראות שמקבלים פסוק אמת. כדי להוכיח שמה שאני רושם פה הוא נכון, אני לא צריך משפטים ולא טריקים מסוימים, אני נטו לוקח את מה שרשום פה ומציב אותו כאן. מקבל פסוק אמת, סימן שצדקתי. סימן שזה אשכרה פתרון. איך אני בודק שפתרתי משוואה, הפתרון שלי נכון? מציב אותו במשוואה, רואה שזה עובד. אני יכול לעשות את זה גם במה שרשמתי פה באחד, וגם בשתי הצורות הנוספות שאני ארשום עכשיו. כלומר, הוכחה פה, גם שוב, מקודם שאמר משהו עם אינדוקציה, אני מבקש לשאול בחיימים, גם פה הטענה היא לכל N, כן, הטענה היא שעכשיו לכל N, AN שווה לזה. אבל אני לא באמת צריך אינדוקציה כדי להוכיח את זה, אני יכול. זה יכול להיות שאלה מהקורס הקודם, נכון? זה גם שאלות שעברו בקורס הקודם. הנה טענה על נוסחאות נסיגה, תוכיחו אותה באינדוקציה, פיבונאצ'י עושה ככה, פיבונאצ'י עושה ככה. זה הדברים שיוג'י נסע, גם בדף הרגילים, גם במטרה שהייתה להגיש שם בקורס הקודם. אבל אני רוצה להוכיח את עצם מה שאני טוען פה, שאם יש לכם נוסחה נסיגה, AN שווה A כפול AN פחות 1 ועוד B כפול AN פחות 2, והשורשים המשוויים שונים, זה הפתרון, זו הטענה שלי, ההוכחה תהיה, קחו את הפתרון, תציבו בנוסחה, תראו שמקבלים, פסוק אמת. וזה גם תהיה הוכחה לשני המקרים הנוספים שאני עכשיו אציין. לפני שאני אציין את שני המקרים, כמו שציינתי פה, אבל דוגמה כמו שאתם רואים כבר לא מספיק, שאלות על מה שאמרתי בהקשר של המקרה הראשון, הדוגמה, מה שהערתי עכשיו. אני שואל אם יש קשר בין הקבועים, נגיד החצי, לבסיס של החזקה. לשתיים ולארבע לא. אין ספק שהם משפיעים זה על זה, כן? כי הם מופיעים פה משוואות, השתיים והארבע. אבל מה שאני מוצא זה הקבועים זה מתחת מההתחלה, כלומר, זה לא שאם אני יודע מה הם x1 ו-x2, בהקשר הזה של ממשיים, לא ממשיים, אני יכול להגיד משהו על הקבועים. אני צריך להציב תנאי התחלה ולמצוא אותם. כן, פשוט בדוגמה הזאת כן אפשר לעשות עם החזקות עוד קצת. אני אומר, בדיעבד, אם אחרי זה אפשר לסדר פה חזקות, בהחלט זה אפשרי, אבל זה לא אמור לקרות א' בדרך כלל,
בית זה גם לא, לא חשוב, כאילו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפתור את הנוסחה. מה שעשינו, שער זה, אם בא לך מסדר טיפה או אחרת, זה גם משהו אחר. הבנתי, תודה. אז ככה, מה קורה עם שניהם ממשיים, אבל עם אותו אחד, בסדר? כמו למשל בדוגמה שלנו. אם שני השורשים שווים זה לזה, או אם זה אותו שורש, בוא נקרא לו x1, פשוט מריבוי 2, אמרנו ככה זה, זה דרך המעקבית להגיד מופיע פעמיים, הפתרון הוא מהצורה הבאה, דומה למה שיש כאן, אבל כמובן לא יכול להיות זהה, כי זה לא אותו מקרה, צריך להכפיל אותו ב-n פשוט. וכמובן שאם זה אותו x1, אני לא יכול לקרוא להם x1 ו-x2, יש לכל הם פעמיים x1, כן, אם שניהם זה 1, אז תקרוא להם x1 פעמיים. ככה נראה הפתרון, שוב, C1 ו-2 קבועים, שמוצאים בעזרת תנאי ההתחלה, השלב הזה הוא אותו שלב בכל אחד מהמקרים, גם השלב הראשון, שנמצא את השורשים זה אותו שלב, רק מה הצורה של הפתרון זה משתנה ממקרה למקרה. כשנדבר שבוע הבא על הנוסחאות הלא הומוגניות עם ה-G הזה, זה בסיפור אחר, השלב השני פתאום מה הצורה של הפתרון דורש הרבה עבודה, אפילו את עיקר העבודה, אבל מה שמדברים כרגע בשלב הזה של נוסחאות בלי G, נטו A כפול ועוד B כפול, אז מוצאים את השורשים, מציבים בצורה של הפתרון, ואז מציבים תנאי ההתחלה כדי למצוא את הקבועים. מה קורה עם שני השורשים מרוכבים? הצמודים זה לזה, מוצאים את מה שנקרא ההצגה הקוטבית שלהם, ואני רושמים ש-X1 ו-2, לא X1 ו-X, X1 ו-2, זה איזשהו R כפול CIS, ככה, אם סימנתם ככה בקורס הקודם, יופי, אם לא עשיתם איך סימנתם, אבל מאמין שראיתם את זה באלגברה, עם איזשהו תטא, ואז הפתרון הוא מהצורה הבאה, בגלל שאנחנו צריכים משהו ממשי, אז הסיס הופך לקוסינוס ועוד סינוס, כי ככה מתנהגים קוסינוס וסינוסים, איזשהו C1 כפול R בחזקת N קוסינוס של N תטא, ועוד איזשהו C2, R בחזקת N, סינוס של N תטא, וגם פה, שוב, וגם במקרה הזה, אם רוצים לראות שזה נכון, פשוט מציבים אותו בנוסחה, פה יש פה איזה גם רפרנס, רפרור לדמואבר, שמעלים מספר בחזקת N, ופתאום יש שם N בתוך הקוסינוס והסינוס, אבל הרעיון הוא אותו רעיון, להציב בנוסחה, ולראות שזה עובד, ושוב, אלו מספרים קבועים, שמוצאים בעזרת תנאי ההתחלה. אז בכל מקרה אני חוזר לסיכום וזנו כבר תם, אנחנו מוצאים את השורשים, מציבים בצורה שלנו, ואז למצוא את C1 ו-C2, מציבים את תנאי ההתחלה, כל שאלה ותנאי ההתחלה שלה, מקבלים שתי משוואות, שני נעלמים, פותרים אותן, ויש לנו את התשובה הסופית. זה מאוד טכני, גם החלק שנעשה שבוע הבא של הפתרון הלא הומוגני הוא טכני, אבל הוא פחות כיפי. אם זה לא כיפי, אז קל וחומר, כן. יש לנו שאלות לסיום, חברים. אחרי סיום. הקובץ הזה מועלה למודל? כמו תמיד בעבודה עם זום, אנחנו נעלה את הכל כמובן, גם הקלטה, גם סיכום, כל מה שצריך, וכמובן שוב, מה שרשמנו פה כבר נרשם בקבצים אחרים מסמסטרים קודמים, שהם כבר נמצאים עמוד במתחת הסמסטר, אז גם אפשר להסתכל לשם. שאלות נוספות למישהו, חברים? טוב, תשמור על זכם, תהיו לי בריאים. אם הכל הולך כשורה, אז שבוע הבא אנחנו ניפגש חזרה במכון. ושוב, לגבי בוחן וזה, לא סגור על מה יקרה או לא יקרה, מן הסתם יעדכנו אותי פחות או יותר באותו הזמן, שבו יעדכנו אתכם. בכל מקרה, לא צריך להילחץ ממנו, זה לא שהחומר ישתנה או משהו כזה, אבל המועד, כמו שהבנתם, כבר ישתנה. שיהיה לכם המשך יום מוצלח, תשמרו לעצמכם. ביי, תודה רבה. ביי, ביי.